אז אחרי שאנחנו כבר בעצם יודעים איך לקרוא תוכניות ואיך לאבחן איפה יכול להיות שיש תקלות שצריך לטפל בהן או שינויים שנרצה לעשות, אני רוצה שנעבור על איך אנחנו יכולים לקבל מידע טוב יותר על איך החיים ייראו בדירה, אוקיי? בואו אנחנו נדבר היום על המחשת התוכנית. ולמה זה חשוב? אני רוצה שתבינו איך תכנון דו-ממדי או תלת-ממדי עובד, כדי שתוכלו לחשוב בעצמכם גם על פתרונות שתוכלו לעשות בשינויים בדירה שלכם, וגם שתוכלו להעביר את המסר לאנשים אחרים, לשחק טיפה עם התוכנית ולראות איך אפשר לשפר את הדירה. ההתנסות פה היא בכלים חינמיים, אוקיי? אנחנו מדברים על כלים חינמיים או בתשלום מאוד סמלי, ידידותיים, אפשר שזה גם בלי ניסיון בכלל, גם אם לא נגעתם אף פעם בתוכנת של הדמיות או באיזושהי תוכנת שרטוט. אני מאמין שתוכלו להתמודד עם הדבר הזה, זה מאוד פשוט. ואנחנו רוצים גם את ההמחשה, את ההדמיה, אם זה דו-מימד או תלת-מימד, סליחה, כדי להעלות רעיונות עיצוביים, תכנוניים, פתרונות לבעיות ולמצוא לזה, לראות איך זה נראה בעיניים. זה הרבה יותר פשוט להבין את זה בצורה כזאת. אוקיי, אז פה אנחנו רואים למשל הדמיה, המחשה לחדר שעשיתי לאחת הלקוחות שלי בעבר, חדר טיפולים. ולמה זה חשוב בעצם שאנחנו מדברים על הדמיות, שאנחנו נותנים את ההדמיות ללקוחות או לעצמכם ככלי תכנוני ועיצובי. אז כשאנחנו מסתכלים על תוכנית של דירה, אנחנו רואים מספרים שזה בעצם האורך והרוחב וגובה הקירות, אבל אנחנו לא כך מבינים איך החלוקה בדיוק מלהסתכל. כשאנחנו מעלים את זה לתת מימד למשל, הרבה יותר קל להסתובב בתוך הדירה ולהבין איך התנועה בתוך הדירה הולכת להיראות. מה שנחמד זה שגם פה השינויים לא עולים בכלל כסף. או אנחנו יכולים לשחק עם הקיר פה, הקיר שם, להחליף את המיקום של חדר השינה בכמה דקות ולהבין איך זה עובד. אפשר גם לקחת תמונות ואז להסתכל על חלופות שונות שיש לנו לפתרונות, וזה פשוט מאוד. ובסופו של דבר, אם אתם רוצים לראות איך הדברים שהולכים להיות לפני ביצוע, אז אתם יכולים לעשות את זה בהדמיה, זה גם, זה לא עולה לכם כסף. אני אוהב להדמיה להכניס הכל, אוקיי? אם יש לי זמן להכניס את המיקומים של הצינורות והנמכות ושקעים וזה, ואז תוך כדי הדמיה אני יכול להבין אם יש לי שם איזושהי תקלה או בעיה, או שזה עובד נהדר, לפני שאני מבצע את זה. עוד פעם, אם אני עושה דברים לפני שאני מבצע, זה חוסך לי הרבה מאוד כסף. שזה בדיוק הדבר שאנחנו מדברים עליו עכשיו. אם אנחנו נפתור בעיות עוד לפני שהן צצות, אז מעולה, אז חסכתי לכם הרבה מאוד כסף, אתם חוסכים לעצמכם הרבה מאוד כסף. אבל אם אתם בניתם קיר, אוקיי? ואתם רוצים להזיז אותו, אז צריך לשבור אותו, להזיז תשתיות, להחליף את הריצוף, להזיז אותו למקום אחר, זה לא בעיה, זה כסף וזמן, אוקיי? והמטרה שהיא לחסוך לכם את הזמן ואת הכסף הזה כמה שיותר מהר, כדי שתוכלו לפתור את הבעיות עוד לפני שהן צצות בעצם. אז כשאנחנו מדברים על הדמיות, המחשות, אנחנו מדברים על שתי אפשרויות עיקריות, אוקיי? דבר ראשון, המחשה ידנית. מה זה אומר? זה אומר שאני לוקח כלים כמו עיפרון, עט, נייר, ומתחיל לשחק עם התוכנית. הצורה הפשוטה ביותר וזמינה יותר להכי הרבה אנשים זה נייר משבצות. בגלל שאנחנו מדברים על קנה מידה, אוקיי? קנה מידה 1 ל-50, 1 ל-20, 1 ל-25, הכוונה היא שיחידה אחת בציור שווה ל-25 יחידות במציאות. סנטימטר אחד בציור שווה 25 סנטימטר במציאות. עם נייר משבצות אפשר לעשות בצורה מאוד פשוטה, כי יש לי יחידה אחת של משבצת שווה ל-10 יחידות במציאות, או 20, 30, 40, 50, לא משנה כמה תחליטו. אז בעצם כשאני לוקח נייר משבצות שהוא מספיק שקוף גם
כדי להניח אותו על התוכנית ולראות אותו, ואם לא אפשר לשים אותו על החלון כנגד אור, או על טאבלט לצורך העניין, ולהעביר בעדינות רק את העיפרון. יש לי צורה מאוד פשוטה ומאוד זמינה בכל מקום להתחיל לשחק עם הדירה, עם המיקומים ועם הזה. עכשיו, אפשר לצייר, אפשר לכתוב, אפשר לשרטט, זה תלוי בכם וכמה כוח יש לכם להשקיע בדבר הזה, אבל זה כלי נהדר. דבר נוסף שאפשר לעשות בצורה ידנית, זה להשתמש בנייר פרגמנט, נייר אפייה. אפשר לקחת נייר אפייה רגיל, אין איזה נייר אפייה מיוחד שאנחנו משתמשים בו בתור מעצבים. אה, אולי כן, אני לא, אני משתמש בנייר אפייה שאני קונה בסופר. להניח אותו על התוכנית, ואז אפשר להניח גם כמה ניירות אחד על השני ולשחק עם הדברים האלה. ומאוד פשוט, תעבדו עם עיפרון, אפשר גם למחוק, אפשר לכתוב, לשרטט. שם אין לכם את המשבצות, אבל אנחנו נדבר רגע על איך אפשר לפתור את זה. האפשרות הנוספת, העיקרית, היא המחשה דיגיטלית. להיכנס לתוכנות חינמיות או לא חינמיות, ו... ולבנות את המודל שלכם, לבנות מודל של הבית בצורה תלת-ממדית. זה הרבה יותר פשוט ממה שזה נשמע לכם. בעבר אולי זה היה טיפה יותר מסובך, היום זה נורא פשוט, יש כלים חינמים או מאוד זולים ופשוטים, למשל פלור פלנר, הום סטיילר, הום ביי מי וסקצ'אפ. התוכנות האלה יש להם גרסה חינמית וגרסה לא חינמית. כל המעצבים, אם לא רובם, משתמשים בסקצ'אפ. זו תוכנה שיש לה יכולות גבוהות מאוד, מה שראינו מקודם, ההדמיה של חדר טיפולים זה הדמיה בסקצ'אפ, אבל לכולן יש גרסה חינמית, גם לסקצ'אפ, כולם מאוד פשוטים לעבודה. אני מוסיף לכם בעצם לקורס הזה את הבונוס, את ההדמיה בחצי שעה, ששם אנחנו הולכים לדבר על Home by Me. אוקיי? זה מיני קורס אחר כבונוס לקורס הזה, על איך לייצר הדמיה בחצי שעה. אני קורא לזה בחצי שעה כי זה פשוט מאוד מהר, אבל יכול להיות שיקח לכם 40 דקות, שעה, שעתיים, אבל זה עדיין כלי מהיר, אוקיי? זה עדיין כלי הרבה יותר פשוט מאשר להתחיל לבנות מודל מסובך עם מיליון פרטים. זה סרגל קנה מידה. כל המעצבים, כל הקבלנים, כל האדריכלים משתמשים בו. הוא מאוד נוח, כי פשוט במקום שיהיה כתוב עליו שנתות של 1, 2, 3, 4, 5, כתוב עליו מטר, 2 מטר, 3 מטר וכולי. ואז אפשר, במקום לעשות את העברה של החישוב בין כמה יחידות זה במציאות, כמה יחידות זה בציור, אנחנו פשוט מסרטטים לפי המטר שכתוב על המטר או סנטימטר, סליחה, שכתוב על הסרגל. אם אין לכם את זה, אפשר לראות את זה בחנויות יצירה, חנויות אמנות. אפשר גם להשתמש בסרגל רגיל, כן? ופשוט להמיר, סנטימטר אחד שווה 50 סנטימטר המציאות. אוקיי, זה לא מסובך. פשוט להשתמש בסרגל שהוא מספיק נוח לכם, לא בסרט, לא ב... שיהיה לכם מספיק נוח. גם אם זה אומר לקנות עכשיו בכמה שקלים סרגל, לכו על זה. ובצורה הדיגיטלית, יש לנו, זה דוגמה למשל מסקצ'אפ, כמו שראינו מקודם, אנחנו לוקחים את התוכנית שלנו, ומתחילים לבנות עליה את הקירות, להעמיד עליה ריהוט, וזה גם אפשר לראות בתלת מימד, כמו שראינו בחדר טיפולים. וזה כלי נהדר, כי שם אני יכול להחליף בשנייה ספה, אני יכול להחליף בשנייה ריצוף, או קיר, או כל דבר אחר, ולראות, ממש לראות איך זה נראה. אני יכול לעשות בצורה שזה נראה ממוחשב, אני יכול להשקיע טיפה יותר ולעשות שזה ייראה בצורה ריאליסטית, אני יכול להוסיף תאורה, אני יכול להוסיף דלתות, חלונות, כל דבר שאני רוצה בעצם למודל כדי לקבל יותר תחושה. עכשיו, במיני קורס שאתם מקבלים, ומי שירצה יעבור עליו גם, אנחנו נעבור בדיוק איך עושים את זה ב-Home by Me. אתם תקבלו לינק, אתם תקבלו קוד חבר, שתקבלו בו בעצם הטבה נוספת, כי אתם מגיעים דרך הקורס הזה. אז מי שרוצה יעבור עכשיו לקורס של הדמיה בחצי שעה, ומי שלא, אנחנו עוברים לשיעור הבא על איך אנחנו לוקחים את כל הרעיונות שדיברנו עד עכשיו, את כל הדברים שאנחנו מבינים שצריך לעשות, ואיך ניגשים לשינויי דיירים, ומה זה בכלל שינויי דיירים. אז מזכיר לכם,
מיני קורס של הדמיה בחצי שעה, או שאנחנו ממשיכים לשיעור של שינויי דיירים. נתראה בשיעור הבא.